נת"צ גלגל. אימא, זה נורא מכוער. אז רגע, זה פורנו באמצע הבית. תפסיקי, איך את מדברת? רגע, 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 הנה, יש לי פה, יש לי פה, יש לי פה אחד, יש לי פה אחד טוב. או שזה נתקע מבחינת. זה מטריף אותי, כבר לימדתי אותך 20 פעמים, הנה, את עושה ככה ימין על הקבוצה. אני מסכנה. מאיר, מאיר, אז מה אם זה לא יצא טוב? שום דבר לא קרה. תצא, בלי הצגות, אנחנו נטפל בזה מחר. זה ממש צהוב. גם החמצן שם. מה אמרתי לך? איך זה נהיה ככה? אני אמרתי לך, נכון? לא, איך קוראים לה הומאיטיז עם הבלורית? אני יודעת. זה טעות, זה ממש טעות. אני אמרתי לה עם הסופר פארם. אני אמרתי לה. אני ידעתי, היא הייתה לי תחושה, יש לי אינטואיציה. מספיק. נעימה, אין איזה משהו שאת יכולה לעשות בקשר לזה?